בדיוק כמו שהפארק הזה מסתובב, הרחוב מסתובב ועוקף את, את המתחם של הקתדרלה, היה שרבול הנהר, שהנהר התייבש לפני יותר מ-300 שנה. זאת הייתה סיבה, אחת הסיבות האסטרטגיות לגדימינס, שהוא בתקופה, באותה תקופה סבל מההתנפלויות של האבירים הטאוטונים. יש שלוש כנסיות. יש כנסייה צהובה דומיננטית בולטת בנוף, אין כנסיית יוחנן המטביל, שהיא כנסייה של אוניברסיטת וילנה. מסביב לכנסייה בניינים של האוניברסיטה. הכנסייה השנייה, כנסיית הדומיניקנים. שכונה יהודית מימי הביניים, שהיא קיבלה כינוי ירושלים דליטה. תלך עם הבתים של העיר העתיקה, תלך לסוף, אתה תראה כיפה כחולה. וזה במקום השם. הראשון שהרחיב את שטחי ליטא בין כל הדוכסים, אחר כך הבן שלו הרחיב עוד יותר והנכד שלו הגיע לפסגה, הוא הוזנח. למה הוא הוזנח? במאה ה-18 בירת ליטא, פולין, הייתה ורשה, ופה פשוט לא היו משתמשים כמעט. לנשיא של ליטא יש זכות וטו, לנשיאה, כן. אז היא יכולה לפסול על החקיקה של הפרלמנט, ולפי החוק הלא חתום, הלא רשום, אם בן אדם היה באיזושהי מפלגה והוא נבחר להיות נשיא, הוא עוזב את המפלגה. הוא הופך להיות ניטרלי.
Lithuania, Europos Sąjunga, ir NATO Vilnius, Lietuvos. Lietuvos Respublikos, istorinė, Europos Sąjungos ir NATO vėliavos, kelk! אורתודוקסים בטקסים שלהם ובדוגמטיקה שלהם, אבל הם מקבלים את המעמד של האפיפיור. וזה בגלל הקפלה שהיא מעל הכניסה ובגלל התמונה שהיא בתוך, שאנחנו רואים אותה דרך החלון, תמונה של מריה הקדושה, שאנשים נזירים ציירו אותה על לוחות עת, הביאו לכאן, ולאט לאט סביב הדמות הזאת, סביב התמונה הזאת, נוצרו כל מיני אמונות ופולחן. Thank you.
3 כנסיות, כנסיית אנה, כנסיית ברנרדינים וכנסיית ניקולאי הקדוש פה. עכשיו, זאת היא היום בסגנון רנסנס, אבל היא הייתה פעם כנסייה גותית, ושחזור כבר לסגנון אחר. עכשיו, הכנסייה הגותית האמיתית, או אנה, כנסיית אנה. עכשיו, היא שייכת לסגנון הגותיקה הלוהטת, הפליימבוים גותי, הצריחים האלה, זה ה... והיא גם שייכת לתקופה של פליימבוים גותי, שזה התחלה של המאה ה-16. חיילי בונה על הגג. הם עולים על הגג והמורה מנסה לדחוף את התלמיד, והתלמיד בדיוק זז, המורה נפל ומת. ומשקל אדיר של הגג. כי למעשה בונים את התקרה ואת הגג מלבנים. הוא גדל בווילנה, הוא למד בווילנה, באוניברסיטת וילנה. הוא היה מעורב כאן בפעילות אנטי-צארית. הוא נעצר, היה בבית סוהר שנה, חזר לכאן אחרי זה, ורק יותר מאוחר עבר לפולין פרופר. וכמובן הוא כתב בפולנית, והוא נחשב לאחד המשוררים הפולניים. אבל יחד עם זאת, יש לו זהות ליטאית די חזקה, וביצירה שלו, באחד היצירות המפורסמות שלו, פנטה דאוש, השורה הראשונה של היצירה זה ליט המולדת שלי. ליט.